שיעור עיצוב קור, משקולת, איזושהי משקולת שאתם משתמשים בה, גומיית פילאטיס או גומיה עם ידיות עדיפות או בלי כלום במזרן, אוקיי? מעולה. אז בואו נתחיל. נתחיל לזוז, נתחיל להזיז רגליים, רגל רגל, כתף כתף. היום יהיה לי ירח, יהיו לי שתי גומות של חן, יד טיול בחד הוא בורח, נסיעה יפה על הירדן, כתף. היום יהיה לי שמח, יהיה לי ראש טוב אז אולי, יד אקח גיטרה אשיר לך, כשנסיעה יפה מעליי, הכיף ושם בשמו יהלומי. שנרצה יהיה מושלם, סטפטה היא הבחירה בידינו, מוסי בחרה לאור, אקר מהידן עד אלינו, עכשיו השיר הופך לגוף, בואי פעם למעלה, יד טפ, טפ עם הרגל, יד פנימה, שתי ידיים, רגל ישרה, רגל פשוטה, רגל עולה. כי החיים כל כך יפים, והעיניים מאירות, וזה האור שמעלי מאיר לי את הלילה. ידיים. זה כמו מיליון נרות דולקים, זה כמו גשם של זהב, זה כמו האל שמעלי מאיר לי את הלילה. Yeah, when I scratch back on your body, performing just on my Rari, you're too fine, need a ticket, I bet you taste expensive. When I'm up, I'm on a leader, if you're keeping up, you should keep it, tequila and vodka, girl, you might be a problem. Run away, run away, run away, run away, I know that I should, but my heart wanna stay, wanna stay, wanna stay, wanna stay now. Yo, you see it in my eyes that I wanna take it down right now if I could, so I hope you know what I mean. כל עקב צריך, עקב צריך. אף רגל עולה. נשאר אגב. רגל עולה, ימינה, צריך, עקב, צריך, עקב, אפ. אחורה,
step, please. Come on. Hold back. Step back. Back. הכבל הישבה. ידיים למעלה. מייף, גו. אז מה שלומכם? ענת. נומי. רותי. מיכאלה, גילי, תהילה. הצידה, מדר. ציפי. מאחורי הגב. הצידה, יפ. קדימה, יפ. הצידה. מאחורי הגב. היא הצידה. סטפ דאס, קדימה. סטפ דאס בק. סטפ דאס קדימה. בק. Yeah. Now they can't tell me nothing. We give it to the people. Spread it across the country. But there. This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up. Like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Hey, jump. Jump. This is the moment. We put those heavens. We'll fight till it's over. So we put our hands up. Hands up. Yes, Arba. Yemina, Arba. This is the moment of chance. Yemina, Arba. Yemina, Arba. Elai, Arba. Small, Arba. Small, Arba. Small, Arba. אליי, שתיים, ימין שתיים, ימין שתיים, ימין שתיים, אליי, שמאל, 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 עד, ימין, אף, שמאל, ימין, Up. Jump. Smart. Woo! This is the moment. Nichlo. Jump. Smart. Here and now. Yavi. Smart. Yemi, קדימה, אחורה. Back. Front. Back. Small. היי! קדימה. Move back. Step up, ידיים. במקום, נדרוך אל ימין. ימין קדימה, קרוס, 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 ג'אמפ, ג'אמפ, קרוס, על הרצפה, שמאל למטה, פליי, עוד שניים, וואן ג'אמפ, ג'אמפ סלייד, ג'אמפ סלייד, עוד שניים, וואן, סטפ טאץ', תישארו בסטפ טאץ'. סטפ טאץ'. אוקיי, רגל ימין אחורה, לנג', שמונה ימין, שמונה שמאל, ארבע ארבע, שתיים שתיים, אחד אחד, ימין אחור, גו, 2, 3, 4, 6, 8, small, 8, 6,
4 1 ימין 4 שמאל 4 2 ימין 2 שמאל סינגל 2 4 6 ועוד 8 עוד פעם ימין 8 1 2 small 8 ימין 4 small 4 2 ימין small single 8 7 4 last 8 יופי, עקב, סינגל, סינגל, דאבל, אתם מכירים את זה כבר, נכון? גו, סינגל, סינגל, דאבל, סינגל, סינגל, דאבל, סינגל, סינגל, דאבל, סינגל, סינגל, דאבל, סינגל, סינגל, פעם הבאה נסתובב בדאבל, טרן. סינגל, סינגל, סיבוב. סינגל, סינגל, סיבוב. סינגל, סינגל, דאבל. סינגל, סינגל. דאבל, סינגל. סינגל, דאבל. עקב, באמצע, להישאר פה, להישאר. ניאפ, ארבע. הצידה, גו. מאחורי הגב, יד נגדית. הצידה, ארבע. קיק, קיק. בק, ג'אמפ. אפשר לקפוץ או ללכת. בואו, קדימה, קיק, קדימה. קיק בק. קדימה. גו בק, קיק, קיק. קדימה, יופי. בק. דאבל. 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 סינגל, סינגל. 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 נד נדה. סינגל. סינגל. נד נדה. דאבל. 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 סינגל. סינגל. דאבל, סינגל, סינגל, דאבל, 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 בק, קק, קק, נד, נדה, קק, קק, נד, נדה, וואו! איי! כתף. I just wanna feel this moment. Jump. קדימה, להעביר את הכדור. לדפנה. תעבירו מעל הרשת. למעלה. למעלה, למטה, ידיים. רק להעביר, מעל הסל, מעל הרשת. מעל. ג'ק, שתיים, ימין, חזרו אליי, שניים, שמאל, סיזרס, 1, 2, ימין, 1, 2, אליי, שמאל, אליי, ימין, אליי, ג'ק, 1, 1, 1, 1, 1, 1, Scissors, scissors, scissors. One, one, one. Whee! I just wanna feel this moment. Lemala. Oh yeah. Atsida. Mahuega. Jump.
מצד לצד, ימין, שמאל. קדימה, אחורה. הצידה. רגל, אובר. שמאל. ימין. שמאל. קדימה, אחורה. אוי, עוד פעם, עוד פעם. שמאל. Baby, we can party, שזה ייגמר הכל. אוי, אוי, אנחנו רואים את הסוף, רואים את האור. קדימה. Back. Step touch. ידיים. ידיים. תמשיכו עם הסטפ טאץ', סטפ טאץ', להמשיך. יופי, מעולה. אוקיי, בואו, עוברים לחלק השני. גומיה, או גומיה עם ידיות, או בלי כלום. אז, רגל ימין, דורכת על הגומיה. פיסוק רחב. מאוד, ידיים ישרות, להעביר משקל. שמאל ימין, פעם שמאל כפופה, פעם ימין כפופה. הידיים ישרות. בטן אסופה. עוד שמונה. עוד ארבע. ידיים ישרות, גב זקוף. בואו נוסיף טאפ. רגל לסגור, לפתוח. לסגור, לפתוח. טאפ. עוד אייט. כן, הגב עובד, הרגליים, ידיים. סטופ. גומיה מקופלת לשניים, לעמוד על הגומיה. פה. רגל ימין כפופה. רגל שמאל, לשלוח לאחור, עקב למעלה, להצליב את הגומיה. משקל קדימה. מרפק. מרפק. לסובב. אנחנו עושים טוויסט. טוויסט. בואו נגביר קצב. יותר מהר. קומבינציה. 1, 2, רגל ויד. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. יופי. 1, 2. להמשיך עם הטוויסט. טוויסט. טוויסט. סינגל, 1, 1, 1. בצורה שלך, בצורה שלך. עוד ארבע. סטופ. אוקיי, רגל שמאל, פיסוק רחב, לעמוד על הגומיה, ידיים ישרות, מצד לצד, גב זקוף, בטן אסופה, יופי, לשחרר עורף, בצורה שלך, אייט. עוד ארבע. כי הוא כזה מושלם. טאפ, טאפ. הוא כזה מתוק, מתוק, מתוק. עוד אית. נהדר, ג'ירפות.
עוד ארבע. סטופ. גומיה מקופלת לשניים, לעמוד עליה כשהידיות בחוץ, או לא הידיות. אוקיי? לקפוף את רגל שמאל, רגל ימין ישרה, עקב למעלה. מרפק. מרפק. לעשות כאן כזאת רוטציה. גם המותניים עובדות, גם הגב עובד, גם הטרייספ, גם הבייספ. יותר מהר, גו! יותר מהר, 1. קומבינציה, 1, 2, 3, down. כן, גם הרגל הקדמית, הירך, ישבן אחורי של הרגל העולה. סינגל, וואן, להמשיך עם הטוויסט, משקל על הרגל הקדמית, עוד ארבע, יופי, שתיים, וואן, סטופ, ולשחרר. אוקיי, אנחנו עומדים על הגומיה, אם הגומיה קצרה, מניחים אותה בצורה פתוחה, אם היא ארוכה, אפשר להצליב אותה. אז אנחנו נעשה סקווטים, נעבוד על הישבן, למטה. One, two, three, four, רגל ימין, one, two, רגל באלכסון, down, בטן אסופה, רגל שמאל, ארבע. אמצע שתיים, ימין שתיים, אמצע, שמאל, אמצע, ימין, אמצע, שמאל, דאון, רגל, דאון. כן, הישבן עובד, להרים את הישבנים האלה למעלה, לשמור עליהם מורמים ומחייכים. ביילה ביילה. אפ. דאון. סינגל, וואן. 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 סקווט ישר. סקווט ישר. סקווט ישר. דאון אפ. Down up, down up, down up, עוד שניים. להישאר למטה, יורדים עולים, כשהברכיים נשארות כפופות, גם למעלה. אגן, קדימה, כתפיים מעל האגן, עוד שניים. סטופ. בואו ניקח משקולת או עם הגומיה ביד. המשקולת מול עצם הבריח. רגליים מגבילות. רגל ימין, צעד רחוק. עקב ימין באוויר, רגל שמאל בערך מעל העקב, להתכונן. וארבע. למעלה ארבע. אפ. עוד ארבע כאלה. שלוש. שתיים. Last one. הריון, אתם נשארות פה, כל היתר מרימים למעלה. עוד פעם. סטופ. רגל ימין קדימה, שמאל אחורה, לקפוף את ברך ימין מעל העקב,
המשקולת מול החזה, מול עצם הבריח או גומיה. Let's go. ו... up למעלה. Back. Up. Up. עוד ארבע. עוד שניים. Last one. הריון נשארות עם הידיים פה. כל היתר למעלה. Up. Up. עוד שניים. למעלה. ישבן עובד, דירחיים, כתפיים. סטופ. להוריד את המשקולת למעלה. בואו נעבור אל המזרן. קדימה, let's go. שוכבים על הגב. פה. אנחנו פה. שרי הבטן, קדימה. על הגב. בואו נתחיל. אפ. אפ, הידיים או על הרקות או מאחורי העורף. מה שנוח לכם. קראנץ', קראנץ', לסוף בטן, סקוויז, סקוויז. רגליים עולות, יורדות, הריון תישארו רק למעלה, אפ דאון, עקבים באוויר, עוד ארבע, עוד שניים, להישאר למעלה, אייט. סיקס, פור, שימו לב, ליישר, לפתוח, לעלות, לרדת, הריון, רגליים אל התקרה, לרדת, ליישר, לפתוח, לעלות, לקפוא. יופי, עוד ארבע. להצמיד מותנית אל המזרן. שניים. Last one. להישאר למטה. מי למטה? סקופ. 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 להרים ראש. אפ. אפ. אפ, ידיים אל הרקות או מאחורי העורף, מהר, מהר, לאט. מהר, מהר, לאט. מהר, מהר, לאט. מהר, מהר, לאט, להוסיף טוויסט. מהר, מהר, לאט. מהר, מהר, לאט. אז גם הלחסונים משתתפים. טק, טק. בואו נעבוד על הבטן הזאת. טוויסט, טוויסט, לאט. מהר, מהר, לאט. מהר, מהר, לאט, עוד פעם. מהר, מהר, לאט. ירדנו למטה, להוריד רגליים. אגן עולה, לכווץ ישבן, להישאר פה. להישאר, ישבן מקובץ. הרגליים עושות את זה. פיסוק, מקביל, אגן יורד, אבל הוא נשאר באוויר. עולים, פיסוק, מקביל, יורד. אפ, פיסוק, מקביל, יורד. אפ, פיסוק, מקביל, יורד. אפ, פיסוק. אפ, פיסוק. דאון. אפ, פיסוק. יורד. מוכנים להגביר קצב? גו! טק, טק. פיסוק מקביל יורדים, פיסוק מקביל יורדים, עולים, פיסוק מקביל לרדת לעלות. האגן כל הזמן באוויר, גם כשהוא למטה הוא באוויר. בדיוק. מרחיקים, מקרבים, עובדים, ישבן בטן. יופי. טוב מאוד. מאירה, מה שלומכם? עוד 8, out, in.
out, in, down, up, out, in, down, up. עוד ארבע. וואן, להישאר, להישאר, וירדנו. רגליים אלינו, ידיים אל הרקות, למעלה. אפ. הריון, אתם נשארות פה, כל היתר, יכולים להרים ישבן למעלה, בואו, קדימה. אגן עולה, אגן עולה. הריון נשאר למטה. אפ. אפ. Sister, oh sister. קדימה, go sister. Up. יופי. קיטי קיטי, יא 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 יא. קיטי קיטי. קדימה, קיצי קיצי, לעבוד על הבטן הזאת. עוד ארבע. שלוש. שתיים. וואנה. להישאר כאן. מלמטה. סקופ. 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 מלמטה. מלמטה. להרים ראש. מלמטה. מלמטה. בואו קומבינציה, מהר מהר לאט, מהר מהר לאט, מהר מהר לאט, ידיים אל הרקות, מהר מהר לאט, מהר מהר לאט, מהר מהר לאט, טוויסט, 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 וואו, עוד ארבע, שלוש, שתיים, וואן, כל הכבוד, ידיים מאחורי הברכיים. בואו נעבור. עוברים ל... למה אנחנו עוברים? נכון? להאבר, האבר, האבר. אז אנחנו פה, בואו. ידיים פה. להרים את הבטן. אם אפשר להרים ברכיים, let's go, ברך, ברך. עוד אייט. ומהר. קומבינציה, אייט. פיירפליי. עוד פעם, go, מהר. וברך, ברך, go. רגל, רגל, go, eight. ני, ני, עוד פעמיים. ברך, last time. ורגל. רגל על הברכיים בעדינות, בואו אל הגב, רגליים למעלה, להצליב למטה, למעלה, להצמיד מותנית על המזרן ולעלות, להצמיד מותנית, במיוחד בירידה, בירידה להצמיד, להצמיד מותנית על המזרן, בנות בהיריון רק למעלה, אל תורידו את הרגליים. אפשר גם עם ברכיים כפופות, ככה. ואז הריון כן יכולות. וקרוס. שוב. להישאר פה למעלה, ידיים. אם אפשר גם אגן. אפ, הריון בלי אגן. אפ. אפ, אפ. עוד שניים. Last one. בואו נחזור.
להב. בואו. נתחיל פה. להרים ברכיים. ואם אפשר, הופ, לפה. בואו נתחיל. גו, אייט לאט. מהר! פייר פייטר. מהר, אייט. צד. ו. צד. צד. גו! צד. לטס גו! אייט. בטן חזקה. צד. עוד פעמיים. You can do it. אייט. איי איי איי. Last time. צד. צד. סטופ. על הברכיים. לשחרר גם. אל הגב. אפשר גם להיות פה. לעשות את זה. אפשר להצליב פה. למעלה. למטה. ולמעלה. או לשכב. להוריד. קרוס. למעלה. קרוס. קרוס. מקרבים, מרחיקים, בטן גם עובדת. כמובן. דאון. אפ. עוד שניים. למעלה. עוד פעם. להישאר כאן. לעלות. אפ. אפ. א', ב', ג', ד', ה', ו', ז', ח', ט', י'. אתם יכולים להגיד את זה כל כך מהר? צריך להתאמן, אה? כמו כל דבר. עוד ארבע. שלוש. שתיים. וואן. אוקיי. אנחנו פה. בואו. קצת טרייספ. כן? בואו. אז. אצבעות. כפות ידיים פונות החוצה. בואו נרים את הישבן למעלה, רגל לשבת. גם שיושבים, האגן באוויר. לשלוח רגל לשבת, אבל באוויר, לשבת באוויר, כן. אפ. עוד ארבע. שתיים. אוקיי, עכשיו, מפה, אחורה. רגל. אחורה. הישבן באוויר. תנסו, קדימה. ישבן באוויר. אפ. טרייספ עובד. זרוע אחורית. קדימה, וילונות. מלח פלפל. עוד ארבע. שלוש. שתיים. וואן. לשחרר. אצבעות לכיוון הגוף, לעלות למעלה, ישבן גבוה, גבוה, מרפקים, 8, 7, 3, 4, רגל ימין למעלה, 6, 7, 8, נשאר למעלה, ראש אחורה, עוד 8, 7, 6, לכווץ ישבן גבוה, 4, 3, 2, 1, וואי, כל הכבוד, ובשביל כבוד צריך לעבוד, נכון? לעטוף שורש כף יד.
כל הכבוד, חבר'ה. לעטוף, למתוח למעלה. מלמטה. מאחורי הגב. עד שנייה. מלמטה. מאחורי הגב. אוקיי. אנחנו פה. בפלנק. אנחנו פה. כתפיים מעל הידיים. אז אפשר להישאר פה בעמידת שש או לפלנק. אנחנו פה. רגל קרובה ליד קרובה. עוד ארבע. שתיים. משולש. וואן, טו, טרי למקום. ישר אלכסון, ישר למקום. ישר אלכסון, ישר למקום. קדימה, עוד ארבע. שלוש, you can do it, you can do it. עוד שניים ודי. Last one. Stay. לרדת. צד שני. שוכבים על הצד. רגליים ישרות, יד ישרה קדימה. להרים את המרפק, את הכתף, רגליים באוויר. Up. לקרב אלינו את הברכיים. מותניים, עוד ארבע. שניים. וואן, סטופ. אנחנו פה. אנחנו בפלנק, בצד שני. אז או פלנק או עמידת שש. בואו, לעלות, רגל קרובה, גו! עוד ארבע. שתיים. משולש. טק, אלכסון, קדימה למקום. ישר, אלכסון, קדימה למקום. ישר, אלכסון, קדימה למקום. גו! עוד ארבע. אורנה, מה שלומך? עוד אחד ודי. סטופ! ירדנו. בואו נעביר את הרגליים לצד שני. רגליים ישרות, יד ישרה בקו ישר. להרים רגליים, לכפוף. אפ דאון. אפ. כן, המותניים עובדות, הירכיים. עוד שמונה. סטופ. אוקיי. בואו. נשאר לנו. עוד משהו. אוקיי. בואו נעמוד על הגומיה. כאן. להצליב אותה. גב בהטייה לפנים, לפתוח מרפקים. לאט. בטן אסופה, עורף ארוך. עוד ארבע. קטנים למטה. עוד אייט. לאט. דאון אפ. דאון אפ. גב ארוך, בטן אסופה, ידיים ב-90 מעלות, כן, גם טרייספ עובד פה, ירחיים, גב.
בואו נעשה 16. עורף ארוך. Last 8 4. אוקיי, איי איי איי, לשחרר קצת, תנערו, תנער, תנער. אוקיי, הריון, אתם פה, עושות את זה, ישר אלכסון, ישר להוריד, להחליף, כל היתר שוכבים על הבטן. לפרשוט, למצנח, אז הרגליים בברכיים בפיסוק והעקבים צמודים אחד לשני, מצח על הידיים, להרים רגליים, רגליים עולות. לנתק את הברכיים מהרצפה. כן, הישבן עובד, עוד שניים. אוקיי, הידיים נפתחות לאיגואנה פוז. הידיים פה, המרפקים מעל, כל מרפק מעל הכף יד. בואו נעשה את זה, לעלות, לרדת, לעלות, לרדת, למעלה, למטה, למעלה, למטה, למעלה, לעלות. מי שרוצה אפשר גם לנתק את הברכיים, לנתק ברכיים, למעלה, לנתק, אפ. עוד 4 3 2 1, להישאר למעלה, 3 2 3, up 2 3 down, up 2 3 down, הגב עובד, הישבן, up 2 3 down, up 2 3 down, up 2, single, rock 1 1 1 1 1. אוקיי, ידיים מתחת לכתפיים, לעלות למעלה, לסובב מעגל ראש. חבר'ה, בשעה 6 יש לנו body balance, ותישארו, תענוג אמיתי למתוח את הגב. היד הרחוקה מתחת ליד הקרובה. קדימה, יד קרובה, צד שני. לעבור לשכב על הגב, רגליים למעלה, רגל ימין מעל רגל שמאל, ידיים מאחורי ברך שמאל, לכפוף ולמתוח שמאל הראש ימינה. למעלה, רגל שמאל מעל ימין, ידיים מאחורי ברך ימין, לכפוף, למתוח ימין הראש שמאלה. I love you baby. חבר'ה, היום ולנטיין, תחגגו אהבה היום, תאהבו את עצמכם קודם כל, תעשו בשביל עצמכם משהו טוב, תאהבו את כל הקרובים לכם, אם אתם בזוגיות תחגגו יחד. שיהיה לכם המון המון אהבה היום, כל השנה, כל החיים, הרבה הרבה אהבה, אהבה בלב.